בעזרת השם נמשיך עם הסיפור מעשה מחיגר וכמו שדיברנו החיגר הזה מרמז על, על הדור שלנו עלינו ועל כל מה שעובר עלינו שזה נקרא פגם הרגלים ומה שלמדנו עד עכשיו זה שהוא מחפש את דרכו עליות וירידות, טעויות, דברים נכונים מה שהוא עושה ועכשיו הוא הגיע למקום שהוא מצא שם אבן טובה שנקרא דומית והדומית הייתה אבן טובה מופלאה מאוד שהיה לה ארבע צדדים וכל צד שהיו תופסים מי שהיה תופס צד אחד של האבן הטובה אז האבן הטובה הייתה מביאה אותו לאותו מקום שמצוין על הצד הזה והצד הראשון שהוא תפס החיגר זה היה זה היה הצד שכתוב שם שיש מקום שבו היום והלילה נפגשים והשמש והירח נפגשים במקום הזה ובשעה שהוא מצא את הדומית קרה שהוא בדיוק תפס את הצד הזה אז מיד האבן הטובה לקחה אותו אל המקום שהיום והלילה נפגשים והוא שמע שיחה בין השמש והירח והיום בעזרת השם נלמד את השיחה בין השמש והירח התחלנו את זה שבוע שעבר כמובן שכמו שאמרנו את זה בעבר הלשונות והדרך של רבנו זה הכל רמזים ודרך של משל ומה שהאדומית מה זה על מה מרמז עניין אדומית זה כתוב בליקוטי מוהר"ן שעניין אדומית מרמז על השגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה שצדיקים זוכים לה וכל כל פינה של כל צד של האדומית שיש לה בסך הכל ארבע פינות ארבע צדדים על כל צד זה מרמז על ארבע מדרגות רוחניות שהחיגר גר ואנחנו כל, כלל נשמות ישראל צריכים ויכולים להגיע אליהם אז מה שרבנו מספר שהוא תפס את הדומית הוא תפס את הצד של המקום שהשמש והירח מדברים ביחד הכוונה בדרך הסיפור רבנו מרמז לנו עכשיו על המדרגה והשגה רוחנית מאוד גבוהה שהוא השיג אחרי כל מה שעבר עליו וזה כלל גדול מאוד שעובר על יהודי הרבה הרבה עליות ירידות ואדם נלחם את המלחמות שלו אז זה, בסוף הוא ישיג, זה כלל גדול מאוד, בסוף אנחנו נשיג, כולנו. אז פה, זה השלב של הסיפור, שפה מתחיל כבר, זה נקרא עולם התיקון, מדרגת התיקון של החיגר. עד עכשיו הוא הסתובב בעולם התוהו. עולם התוהו זה שאנחנו לא בתיקון, שעובר עלינו מה שעובר עלינו, בלבולים וכן הלאה, אבל יש שלב שאדם עולה למקום חדש שנקרא עולם התיקון. פה, מכאן, מה, מהשלב הזה של הסיפור, רבנו מתחיל לספר איך הוא עולה לעולם התיקון. הכוונה, איך הוא מתחיל לקבל השגה ודרך חדשה לגמרי וההתחלה היא בשיחה שהוא שומע בין השמש והירח אז הוא שומע שהשמש והירח מתלוננים זה, זה לזה והיה השמש כובל לפני ירח באשר שיש אילן שיש לו ענפים רבים ופריו ועלה וכל ענף וענף ופרי ועלה יש לו סגולה מיוחדת כל השפע של העולם יש באילן הזה יש, יש ענפים ופירות באילן שמסוגלים לבנים מי שייקח מהענף הזה יהיה לו בנים וזה יש ענפים שמסוגלים לפרנסה ויש כאלה ענפים שמסוגלים לרפואות ו וכל דבר שאנחנו צריכים בעולם הכל יש באילן הזה והשמש מתלוננת ואומרת אני יכולה לעזור לאילן הזה לצמוח כשאני מאירה עליו זורחת עליו אז אני מחממת אותו אני נותנת לו אור ואז חום ואור ואז הוא יכול לצמוח אבל כדי שהוא יוכל לצמוח טוב צריך להשקות אותו במים ומכיוון שלא משקים אותו במים על כן לא רק ש... אומרת השמש זה התלונה שלה לא רק שאני לא מועילה לאילן אני אף מזיקה מזיקה לאילן השבוע שעבר קצת דיברנו על זה נזכיר את זה בקצרה מהי ש... מה, מה תלונת השמש השמש מרמזת על אור החוכמה אז ככה זה מובא בזוהר ובכתבי רבי נוהרי וכל המקובלים שהשמש מרמזת על אור החוכמה. אומר מה אור החוכמה, השיחה של השמש זה מה שהחוכמה אומרת לנו. החוכמה אומרת אני יכולה לגדל, להצמיח את האדם, את העולם, את הבריאה, אני יכולה לשפר. החוכמה, כולם בחוכמה עשית. זאת אומרת החוכמה זה כוח מאוד גדול שיכול להיות כוח מאוד חיובי. הן בענייני העולם הזה והן בעניינים רוחניים. על ידי חוכמה אמיתית אדם יכול מאוד אה, לדעת למצוא את דרכו לעלות מעלה מעלה וכ וכן הלאה אבל מה אומרת השמש? אומרת החוכמה אומרת בעצם היא אומרת לנו אני יכולה לעזור לכם אני יכולה לה, להשפיע, לתת לכם את כל ההשפעות לפתוח לכם לפניכם את כל הדרכים אבל אי אפשר שזה יהיה רק על ידי חוכמה אלא צריך להיות בחינת מים אם חסר מים להשקות את הנשמות האילן זה הנשמות זה העולמות אם חסר מים אז אומרת החוכמה לא רק שאני לא מועילה, אני אף מזיקה. מה זה מים? מים זה בחינת שיפכי ליבך כמים נוכח פני השם. מים זה מרמז על תפילה, על אמונה, על העבודות הפשוטות שאנחנו עושים כלפי התורה, כלפי הקדוש ברוך הוא. ומהם העבודות הפשוטות? קודם כל בפשטות זה תפילה. להבין את החשיבות, את הכוח, את מעלת התפילה, הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. אבל יש עוד עבודות. שהם נקראים בכלליות שהכל זה כלול במושג מים בסיפור שזה נקרא עבודות של תמימות ופשיטות עבודות של תמימות ופשיטות זה עבודות שבהם בעצם אנחנו שמים את השכל בצד כתוב הצדיקים אומרים לנו שיש חשיבות להתקשר עם הצדיקים כן מבין לא מבין זה לא השגה עכשיו אני לא לומד עכשיו איזה סוגיה מאוד עמוקה פשוט להדליק נר לצדיק אומר שלבוא אליו בראש השנה נוסעים אליו בראש השנה אז כל זה נקרא עבודות של אמונה פשוטה מה אומרת החוכמה? החוכמה אומרת, כל מה שרבנו אומר פה זה נקודה מאוד עמוקה. החוכמה אומרת לנו, היא מגלה לנו, ואומרת לנו, אני יכולה, אני יכולה להועיל מאוד לבני אדם. לגדל את האילן זה כי האדם עץ השדה. אני מאוד יכולה להועיל לאדם, אבל ברגע שהיא לא יהיה את העבודות של בחינת מים, שזה אמונה פשוטה, תפילה, ישמע בזיונו ידום וישתוק, התקשרות עם הצדיק, והתבודדות חשבון הנפש שכל זה זה עבודות לא של שכל גדול אלא עבודות פשוטות לעשות עבודות פשוטות אומרת החוכמה ברגע שחסר את העבודות האלה אז לא רק שאני לא מועילה לאדם אלא עוד אני מאוד מזיקה לו זה צריך קצת להבין את עומק הדבר מדוע זה כך מדוע, מדוע החוכמה החוכמה יכולה להועיל לא לנו הרבה מאוד אבל גם יכולה להזיק לנו יש כלל גדול, יש דברים, חזל מלמדים אותנו, שיש דברים בעולם שלנו, ברגע שאדם מקבל אותם, אז זה גורם לגאווה. למשל, אדם הוא מאוד מאוד בעל תושייה, זה נקרא, חז"ל קוראים לזה גבורות, יש לו גבורות. כל מקום שתשים אותו, הוא יסתדר טוב. הוא יודע איך להסתדר. הוא יכול גם לכבד בני אדם, והוא משפיע, וגם יש בעיות, הוא יודע איך לפתור את הבעיות. אז הגבורה, כשאדם יש לו גבורה, זה יכול להוליד בתוכו גאווה, למה הוא מסתדר הכי טוב. אח, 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 אחר כך חז"ל אומרים עושר, האדם הוא עשיר גדול, אנחנו יודעים עושר יכול לגרום, לא יכול לגרום, הוא גורם, גורם לגאווה, אולי יש אחד, אחד על כל עשרת אלפים אנשים שזה לא גורם לו גאווה, רוב בני אדם שמקבלים עושר גדול אז הם הופכים, יש להם ניסיון מאוד, מאוד גדול עם הגאווה, אומרים חז"ל אבל מה הדבר שהכי גורם לגאווה לבני אדם? מה הנקודה שבעצם יותר מהכל גורמת לגאווה לבני אדם? זה החוכמה. ברגע שאדם חכם, זה, הוא נע... והוא לא יודע לעבוד על זה, הוא נהיה בעל גאווה יותר מהעשיר, יותר מהגיבור, יותר מהמוצלח ביותר. מדוע? כי החוכמה זה, תכונה, זה חלק מתוך הפנימיות של האדם. עושר זה עדיין חיצוני. אדם כמה שאדם מתגאה בממון שלו אבל הוא לא יודע, יכול להיות שמחר בבוקר אני אתעורר ולא לא יהיה לי כלום. מכיוון שהחוכמה היא חלק מאוד פנימי באדם, זה ברגע שאדם הוא מאוד מאוד מוצלח, חכם, רוצים לשמוע את דעתו, להתייעץ איתו וכל דבר הוא גם יודע להביע דעה וכל זה בטוב טעם ודעת, יודע להסביר כל דבר, אז אם אדם לא יודע להיזהר מזה, החוכמה תהפוא, תגדל אצלו במקום לגדל לו את הנפש באמת, היא תגדל לו את הגאווה. הוא יהיה הבעל גאווה הכי גדול בעולם. ואין נפילה לאדם בעולם שלנו יותר מגאווה. גאווה זה הנפילה. רבנו אומר, אפשר לעלות מכל הירידות, אפשר לעלות מכל הנפילות. הכי הכי קשה זה מהגאווה. אז זה מה שבעצם, זה עומק דברי השמש, החמה, החוכמה, שהיא באה ואומרת לנו. היא אומרת, אם אין עבודות שמונעות את הגאווה ומה זה העבודות שמונעות את הגאווה? לעשות חשבון נפש. מה זה חשבון נפש? כל יום, עשר דקות, רבע שעה, תתחיל להתבונן קצת במה קורה בתוכך. תראה שאתה לא הצדיק ולא לא הכי מוכשר בעולם. יש אנשים שהם מאוד מוכשרים בחוכמה, אז הם לא, הם, הם לא יודעים. בסדר, ברוך השם, השם נתן לך מתנה. קודם כל, חוכמה זה מתנה, נתנו לך מתנה. אז <תקש> מתגאה במתנה. אבל תתבונן בעצמך. שזה נקרא הבחינה של המים, דוגמה, אמרנו דוגמה, חשבון הנפש, אדם יעשה חשבון נפש, הוא יראה השם מרחם, איזה מידת כעס יש בתוכי, איזה כמה אני שומר את העיניים, איזה מחשבות לא טובות יש בתוכי, בכל מיני דברים. אז מה זה עושה? זה מונע את החוכמה ללכת למקום של הגאווה. זה מוביל את האדם לצמיחה נכונה, כי, בע... כי הצמיחה רבנו אומר את זה בכמה מקומות, אבל זה כתוב בכל ספרי המוסר והחסידות. אין לך מידה יותר טובה לפני הקדוש ברוך הוא שמועילה ומגדלת את האדם, והאדם מצליח בה כמו מידת הענווה. זה שורש כל המידות הטובות, רבנו אומר, זה שורש כל המידות הטובות. אז לכן העבודות שקראנו להן קודם של התמימות והפשיטות, שזה תפילה, התבודדות, התקשרות עם הצדיק, חשבון נפש, כל העבודות האלה הן עבודות שעוזרות לאדם לא להיכנס לגאווה. על ידי שאדם מרבה בתפילה, תפילה לא מביאה לגאווה לאדם, בדרך כלל אדרבה מתוך תפילה אדם יראה עד כמה שהוא יגלה את החולשה שלו, את החוסר אונים שלו על ידי התפילה. זה עומק דברי השמש, שהשמש החמה, החוכמה אומרת אני יכולה להועיל לא מאוד אבל לא רק שאני לא מועילה עוד אני מקלקלת, שאין מים, שאין עבודות למנוע את הגאווה אז אני, אני מורידה את האדם ואני לא מעלה אותו. זה, זה מה שכתוב, שיש בחינה, מצד אחד כתוב החוכמה תחיה את בעליה. זאת אומרת שאתה רואה החוכמה זה חיות, החוכמה זה יכולה להועיל מאוד, כמו שהשמש אומרת. מצד שני יש פסוק שאומר חכמים הם הלהרה. ברגע שאדם נכנס לגאווה, לאט לאט, כל החוכמה שלו הופכת להיות חוכמה להרה. מה זאת אומרת להרה? בכל מיני בחינות. בכל מיני צדדים אפשר, אפשר לראות את זה. יש כאלה שמקבלים חוכמה, ואפילו יכול להיות שזה בתוך התורה עצמה, אבל אם אין להם את העבודה של, העבודה של המים, אז איך זה הולך? אם אדם הוא חכם, והבחינו בזה שהוא חכם, ושלושה אנשים היום אמרו לו שהוא חכם, מוכשר. אולי קראו לו גם הרב, אולי אמרו לו כבוד הרב, יכול להיות, יש כזה דבר. אם אין לו את העבודה שכנגד זה, אז אם שלושה אנשים אומרים לו כבוד הרב, קודם כל, קודם כל הוא מאמין להם שהוא באמת כבוד הרב, כבר הוא כבר מאמין להם, הוא כבר שכח שהוא בעל תשובה שלפני שלוש שנים, זה אמרתי זה ליהודי, חבר טוב שלי, אמר, אמרתי לו איזה יום אחד היה לי איזה שיחה איתו, אמרתי לו תגיד על מה אתה מתגאה, זה היה מתוך ידידות, אמרתי לו על מה אתה מתגאה, אמר לי תראה בכל אופן א' ב' ג', אמרתי לו תזכור שלפני כמה שנים היה לך רשת להברחת סמים בכל אירופה ואתה המחשבות שלך היה איך לפתח את זה לאמריקה אז עכשיו אתה מתגאה שאתה יושב אתה זכית ללמוד תורה אתה תראה איזה בתלת חינם התוכניות שלך בכלל היה איך ליצור קשר עם הסוחרים באמריקה לפתח את זה לעשות את זה כלל עולמי להקיף את כל הגלובוס אמרתי לו שם אתה היית עכשיו אתה מתגאה על זה שאתה יושב ולומד ואמרתי לו ברוך השם שאתה לומד, תראה איזה נס זה, תגיד כל יום לקדוש ברוך הוא, תודה רבה על ניסיך שבכל יום עמנו, <laughs> אתה בעצמך כל רגע ורגע, זה, אתה נס, אז הוא הסכים ברוך השם, <laughs> הוא הסכים, הסכים, בנקודה הזאת, עכשיו ברגע שאדם אין לו חשבון הנפש, ראי, ראינו כמה פעמים, ברוך השם אדם היה איפה שהיה, זכה, יושב, הוא מוכשר, הוא בעל כישרון, הוא זוכר ללמוד, אחרי חצי שנה שהוא ככה לומד, והיו לו כבר שלושה שאנשים שאמרו לו ביום ראשון כבוד הרב אז קודם כל בערב, יום, ביום ראשון בערב הוא כבר מאמין שהוא באמת כבוד הרב למחרת אם יהיה ביום שני עוד שלושה אנשים שיגידו לו כבוד הרב הוא יגיד אשרי האזור שזכה שאני אגור פה <laughs> זה הוא מזכה את כל האזור עכשיו זה משוואה עולה זה משוואה, משוואה עולה זה היא מאוד מדויקת אם זה כל יום שלושה אנשים אז, ה, אז בסוף השבוע הוא אחד מעשרה הצדיקים הגדולים שבדור אבל מה קורה אם זה קופץ ועולה לשישה אנשים שאומרים לו לא כבוד הרב? זה כבר, זה, אין לנו כבר השגות בזה. זה <laughs> כל הדור, אשרי כל הדור, שאני נמצא פה ומזכה אותו. אז זה, זה כל, כל זה כלול במה שהחמה, השמש, החמה, אומרת. אני יכולה להועיל מאוד לאדם, אבל כל זה בתנאי שישקו את האילן. שהאדם ישקה את הנשמה שלו, שזה הנפש, נפש, רוח, נשמה, זה נקרא בחינת אילן. בעצות, בדרכים, שכל הזמן יזכרו לאדם. תזכור, תזכור מי אתה, תזכור מאיפה באת. שמעתי לפני הרבה שנים מאדמוי פוריסוב, שהוא אמר לי פעם, הכתוב בתורה, ארבעים ותשע פעם, ויש אומרים חמישים, פעם אחת זה ספק, אבל ארבעים ותשע או חמישים פעם, כתוב שכירת יציאת מצרים. בשביל מה התורה כל כך הרבה כותבת, הוא שאל אותי, כל כך הרבה כותבת את העניין של יציאת מצרים. וגם יש לנו מצווה פעמיים ביום בשחרית אנחנו מקיימים אותה בערבית אבל זה ביום ובלילה לזכור מדאורייתא מצווה מדאורייתא לזכור שיצאנו מאורת מצרים שאל אותי אדמו, אמר, בשביל מה צריך כל כך הרבה לדבר ולהזכיר את העניין של יציאת מצרים אמר לי דבר מאוד יפה זה מה שקשור לזה אמר אם אדם לא יזכור מאיפה הוא בא ואיפה הוא היה אומר לא יעזור שום דבר לאדם בעולם והוא לא ינצל מהגאווה כל יום אדם צריך לזכור, תזכור את המצרים שלך, תזכור את המצרים הפרטית שלך, איפה היית, תזכור שאתה בכלל תכננת, כל אחד, כל אדם בדור שלו, בדור שלנו, היה לו תוכניות אחרות לגמרי, מאשר לשבת עכשיו בשיעור וללבוד. כל אחד היה לו איזה, איזה ציור, ציור, ציור מדע אחר לגמרי. אז כל זה עוזר לנו, עוזר לנו, ואז אדרבה. ואז החמה, החוכמה, לא רק שלא מייבשת את האילן, אלא היא מאירה אותו ועוזרת לו מאוד מאוד לגדול. ויש בזה עוד כלל, רבינו כותב את זה, רבי נתן, ועוד ספרים. כתוב, ככל שאדם זוכה יותר למידת הענווה, החוכמה, כמה חוכמה יש בבריאה? הקבל ברוך הוא ברא את העולם. כולם בחוכמה עשית, הוא ברא מידה. יש בעולם האצילות מידה שנקראת חוכמה. כמה חוכמה הוא ברא בעולם? כמה חוכמה? אז צריך לדעת אין סוף חוכמה, אין כזה דבר שזה אי פעם נגמר, זה, זה מעיין שכל הזמן נותן עוד ועוד ועוד עד אין סוף, איך זוכים לקבל את זה? אז אומר רבנו לפי מידת הענווה של האדם ככה הוא זוכה לקבל את זה, לכן אפילו רבנו מספר על עצמו שהיה משיג כידוע לא, לא, לא לחינם שורש לשמת רבנו נרמזת בפסוק נחל נובע מקור חוכמה גם רואים את זה בספרים של רבנו בשיחות וכל מי שדיבר איתו עוד בחייו היה רואה בכל, בכל תחומי החיים הוא היה רואה חוכמה מופלאה מאוד אצל רבנו. הרבנו היה לו את הדרך הזאת שכמה שהוא היה משיג והשגות נוראיות מאוד מאוד עד שאין לנו בכלל שום התחלת הבנה ועד איפה הוא השיג הרבנו היה, היה אמר פעם לרבי נתן אחרי שאני משיג את כל ההשגות האלה מה אני עושה? הוא אומר אני זורק את הכל חוזר להיות איש פשוט. זהו אני איש פשוט כמו אחד, אחד מן העולם. זה, וזה, אם לא יודעים את היסודות האלה, אי אפשר להינצל מה, מהגאווה. רבי נתן מספר שפעם אחת, הוא היה אצל רבנו, זה היה בשבועות. אותה שנה, שבועות יצא יום חמישי. ובחוץ לארץ אנחנו עושים יום טוב שני של גלויות, אז היה חמישי, שישי, שבת. שלושה ימים בעצם של יום טוב ושבת. אז שלושה ימים של קדושה. רבי נתן אומר שמרוב השמחה התורה שרבנו גילה בשלושה ימים האלה, הקדושה שהאירה אצל רבנו, זה היה אז רבנו היה אז בברסלב, אז רבי נתן כותב שכמעט לא יכולנו לישון מרוב האור הגדול שהיה בשלושה ימים האלה. אני אומר, אבל הפליאה שלו זה לא מהשלושה ימים האלה, ממה שהיה ביום ראשון. ביום ראשון בצהריים רבי נתן נכנס לרבנו כדי להיפרד ממנו ולחזור לעיר שלו. הוא היה גר בני מרוב, רבי נתן. אז כשהוא נכנס לרבנו בגלל שהוא היה מאוד קרוב לרבנו דרכו הייתה לדפוק על הדלת של רבנו ולהיכנס ככה היה רשות לרבי נתן אז הוא אומר שככה הוא עשה דפק על הדלת פתח את הדלת ונכנס הוא אמר שאז הוא ראה את אחד הדברים הכי מדהימים בחייו הוא אמר שהוא ראה את רבנו שוכב על הרצפה ובוכה ואומר ומתפלל עשה התבודדות על הרצפה מכאן לומדים שאפשר לעשות התבודדות בשכיבה על הרצפה זה ראייה יש לנו מרבנו אז אז אומר, אז אומר רבי נתן הוא ראה את רבנו בוכה והרבינו, והוא שומע את רבנו מדבר עם הקדוש ברוך הוא בהתבודדות מה הוא אמר הקדוש ברוך הוא? מתי אני אזכה להיות יהודי כשר? מתי אני אזכה להיות איש כשר? אז, אז רבי נתן אומר שזה היה פליאה יותר גדולה מאצלו מכל השלושה ימים שהם הרגישו שהם בקושי יכולים לישון מרוב הקדושה הוא אמר איך אפשר אחרי שלושה ימים כאלה לבוא להרגיש מתי אני אזכה להיות יהודי כשר? איך אפשר להגיע לזה? אבל ככה זה היה הדרך, זה מה שרבנו מלמד אותנו, את היסוד הזה. זה רבנו היה, אחרי, היה יכול להגיע להשגות נוראיות מאוד, אבל אחר כך היה נשכב על הרצפה בוכה, אני על הרצפה, תראה איזה מצב אני, איזה, איזה אני לא זכיתי להיות יהודי כשר, וכן הלאה. ופה עוד בחינה בנקודה הזאתי, שהאדם, כמה שאדם צדיק גדול, ובעל השגות, הוא נמצא בעולמות עליונים, אבל בד בבד הוא נמצא לגמרי לגמרי בעולם הזה. יש מעשה, פעם שמעתי את זה באחד מזקני ברסלב, זה מעשה ידוע כי זה כתוב במכתב שרבנו כתב לבת שלו ולחותן, בעלה. הם היו אצלו בביקור כמה שבועות והם חזרו הביתה. כשהם חזרו הביתה הוא כותב להם מכתב, הוא דורש בשלומם. ובין היתר הוא כותב להם במכתב, היה להם ילד קטן, בן שלוש ארבע, לבת שלו. זה היה נכד של רבנו. אז הרבנו כותב במכתב, חסר לי כל ההשתובבות, הבכי הצחוק של הילד חסר לי ככה רבנו כותב אז רבי דתן כותב על זה אומר באותה תקופה רבנו כבר עשה כל לילה בתיקוז של אלפים ורבעות של נשמות צדיק שעושה כבר לא שבעולם הזה בעולמות רוחניים עליונים עושה בכאלה מקומות גבוהים אבל הוא בד בבד הוא אומר אני נמצא גם ביחד יחד עם זה אני גם נמצא במקום של לשמוע צחוק או בכי של ילד, של הנכד שלי, בן שלוש-ארבע, זה משמח אותי. אני מרגיש, מרגיש את הדבר הזה. זה פלא גדול. זה להיות הכי למעלה וגם להיות הכי בעולם הזה. זה, לש, זה נקרא לשלב את העולמות. והקשר וה, בין החמה והמים, זה מה שעושה את האדם. שמעתי לפני שנים, יש מדרש שכותב, שבשעה שאברהם אבינו עקד את יצחק על הגבי המזבח ולקח את המאכלת, את הסכין, לשחוט אותו, הוא עדיין חשב שהוא צריך לשחוט אותו, הוא לא ידע שהקדוש ברוך הוא הולך לבטל את זה. הוא... ככה הוא הבין. עכשיו אברהם אבינו ידע, הוא היה, זה אברהם אבינו ראש המאמינים. אברהם אבינו ידע שעכשיו במעשה הזה הוא הולך לתקן את כל הבריאה כולה. היצרה הולך להתבטל, עולמות, עול... כל העולמות הרוחניים. והגשמים הכל אה, הכל תלוי במעשה הזה ואברהם אבינו ידע את זה הוא ידע שהוא הולך לשליחות כזאת כתוב במדרש שבשעה שהוא לקח את המאכלת אז ירדו לו דמעות מהעיניים ונכנסו לתוך העיניים של יצחק אז, אז אמר לי לפני שנים על המדרש הזה אמר לי האדמו"ר מפוריסוב הוא אמר לי תראה עכשיו אברהם אבינו נמצא מבחינה רוחנית בעבודה הכי הכי גדולה בעולם ובבריאה בדרך אגב אמנם הלכה למעשה הוא לא שחט את יצחק, אבל מה נעשה מה, מהמעשה הזה? נברא דבר חדש בעולם, יום הכיפורים. כי כל המעשה היה ביום הכיפורים, והקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, אתה ידעתי כי יראה לו כמטה, וביום הזה אני רואה את בניך למחול לעוונות בניך עד סוף כל הדורות בזכות המעשה הזה. אז איפה, איפה באיזה מקום בעצם אברהם אבינו עסק ותיקן בכל המעשה הזה? אז אמר לי אדמור מפוריסוב, אבל תראה שהוא גם אבא, לכל דבר. הוא עכשיו עוסק בתיקון כל העולמות, אבל יצחק זה הבן שלו, הוא אוהב אותו, והולך, והולך להיות פה משהו לא נעים, אז הוא בוכה. בוכה כמו אבא שבוכה על הבן שלו. זה, זה נקרא לאחוז במקום הכי גבוה ברוחניות, שזה <אז> להשיג את החוכמה העליונה ומעליה, אבל בד בבד גם להיות האיש הכי, הכי פשוט בעולם. זה נקרא ענווה. זה, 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 זה מידת הענווה. אבל ברגע שאדם... חסר לו בעמידה של הענווה, שאין לו את הבחינה של העבודה של המים, אז ברגע שנכנס הגאווה לאדם, קורה הרבה דברים, אבל אחד הדברים זה אדם מאבד את עולם הרגש שלו, הוא מאבד את הרגש שלו. האדם כבר לא מרגיש את, לא מרגיש את זולתו, זה אנחנו רואים, לפעמים אנחנו הולכים קצת לבעיות של שלום בית, אז לא, אנחנו רואים הרבה פעמים הבעל לא מרגיש את האישה, האישה לא מרגישה את הבעל, ואז מה נשאר להיות? מתעדי חבלה, מתפוצצים בבית, אז כל מיני פצצות נוחתים שם בתוך הבית. טוב, זה תיקון הדור שלנו, הדבר הזה. אז הזה, זה מה שהחמה אומרת, זה מה שאומרת החמה ללבנה, זה תלונת החמה. זאת אומרת, למעשה רבנו מלמד אותנו פה, מה הדרך של תיקון החוכמה. תיקון החוכמה זה ענווה, זה המים שיבחי לבערך המים נוכח בני השם. ענתה הלבנה ואומרת אל החמה, אתה דואג דאגות אחרים. אני אספר לך עסק שלי. היות שלי יש אלף ערים, וסביבות האלף ערים יש עוד אלף ערים, ושם מקום שדים. והשדים יש להם רגלי תרנגולים, ואין להם כוח ברגליהם, ויונקים מרגלי. ומחמת זה אין לי כוח ברגלי, ויש לי אבק, היינו פול, ביידיש זה אבק, שהוא רפואה לרגלי, ובה רוח ונושא אותו. אז הלבנה אומרת, אתה סיפרת את הבעיה של העץ, שאתה לא יכול להועיל לו, זה בעצם בעיה של העץ, זה לא בעיה שלך. אבל אתה מצטער, אתה משתתף בבעיית העץ. אבל אני אספר לך את הבעיה שלי, זו הגוונה שאומרת הלבנה. אתה דואג דאגות אחרים, אבל לי יש את הבעיה שלי. ומה הבעיה שלי? אומרת הלבנה, יש לי אלף ערים. בסביבות האלף ערים האלה יש עוד אלף ערים. ושם יש עדים. ואין להם כוח ללכת ברגליהם, ואז הם לוקחים את הכוח ממני. והאבק, ויש כזה סוד, אבק שיכול לרפות לי את הרגליים, ולתת לי כוח ברגליים, אבל בא רוח ונושא את, ה, את האבק הזה. על זה ענתה החמה ואמרה, את זה אתה דואג? זאת תשובת השמש לירח. אגיד לך רפואה, באשר שיש דרך, ומאותו הדרך מתפצלים כמה דרכים. דרך אחד של צדיקים. אפילו הצדיק שהוא בכאן, מפזרים תחתיו אותו אבק שבאותו הדרך, הנ"ל בכל פסיעה. וכל פסיעה שהוא פוסע הוא דורך באותו אבק. ויש דרך של אפיקורסים. מפזרים תחתיו, אפילו אפיקורסיה בכאן, מפזרים תחתיו בכל פסיעה מאותו אבק הנ"ל. ויש דרך של משוגעים. אפילו משוגע שבכאן מפזרים תחתיו כנ"ל. וכן יש כמה דרכים. אז יש כל, כל מיני דרכים. ובכל דרך יש האבק של אותו הדרך ומי שילך על האבק הזה יהיה ממין האבק זאת אומרת מי שילך על אבק של משוגעים יהיה משוגע מי שילך על אבק של צדיקים יהיה צדיק מי שילך על אבק של אפיקורסים יהיה אפיקורס וכן יש כמה דרכים ויש דרך אחר באשר שיש צדיקים שמקבלים על עצמם איסורים ומוליכים אותם הפריצים בשלשלאות ואין להם כוח ברגליהם מחמת האיסורים ומפזרים תחתיהם מאותו האבק של אותו הדרך, של, של, של שיש, הדרך של צדיקים שמקבלים עליהם איסורים. אז יש שם האבק של הדרך הזאת. ו, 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 ומאותו האבק של אותו הדרך יש להם כוח ברגליהם. אף על פי שעל פי הטבע, השמש, אומר השמש לירח, לא היה, לא היה להם כוח ברגליים ללכת מרוב האיסורים שהם מקבלים על עצמם. עם כל זה, מהאבק מאבק שיש באותו הדרך, אם הם הולכים עליו, אם הם הולכים עליו, אז הם מקבלים כוח. ולכן, אומר, השמש, אומר השמש לירח, על כן תלך גם אתה לשם. תלך לדרך של הצדיקים שמקבלים על עצמם יסורים. ושם יש הרבה אבק. ויהיה לך רפואה לרגליך אם אתה תשים על הרגליים שלך מהאבק הזה של הצדיקים שמקבלים על עצורים, והוא שמע כל זה. החיגר שומע את כל השיחה הזאת. כמובן, עכשיו קצת נתבונן בשיחה, כמובן שהשיחה הזאת, בלי שמבינים אותה, מרגישים שיש פה אין סוף סודות ודברים, וכמעט כל, כל כתבי הזוהר וכתבי רבנו אריה הקדוש נמצאים בתוך השיחה הזאתי, מתשובת השם, מה שהלבנה אומרת ומה שהשמש שונה לה. זה דברים מאוד מאוד עמוקים וסודות נוראים מאוד. אנחנו נעיין בזה המעט לפי לפי כמה שאפשר. הלבנה אומרת שיש לה אלף ערים, וסביב האלף ערים יש עוד אלף ערים. זה מושג שכתוב בזוהר הקדוש. שני אלפי הערים, זה כתוב בזוהר הקדוש. האלף ערים, אנחנו נגיד את זה קצת. האלף ערים, הירח, הלבנה, מרמזת על השכינה, שזה הנהגת העולם. והנהגת העולם של הקדוש ברוך הוא, שזה השכינה, המלכות של הקדוש ברוך הוא, אומרת יש אזורים, יש תחומים בעולם, שזה האלף ערים של השכינה זה הכל קודש, שם זה מקומות הקדושה. סביב האלף ערים האלה יש עוד אלף ערים ששם יש שדים וזה מרמז על מה שכתוב בזוהר ובכתבי רבנו ארי מקום שנקרא קליפת נוגה. קליפת נוגה זה כל תחומי החיים שלנו שיש בהם טוב ורע מעורבבים. הרבה הרבה מתחומי החיים שלנו יש מקומות שזה הכל קודש אבל יש מקומות שזה התחום, בתוך החיים שלנו זה טוב ורע מעורבב ועבודתנו זה לתקן את קליפת נוגה ולתקן את קליפת נוגה דהיינו להשתמש בה לצד הטוב ולדחות את הרע. ניתן דוגמה לדבר כי זה, זה קצת שלא יהיה מופשט מדי. דוגמה, למשל כל נושא אכילה זה נקרא קליפת נוגה. מדוע? כי בתוך האכילה יש הרבה קדושה כל החיות של האדם הכוח של האדם בעולם הזה זה בא מאכילה אז אפשר לאכול באופן כזה, אם אנחנו מקפידים על אוכל כשר, אנחנו מקפידים לברך כשאנחנו אוכלים, ואחר כך אנחנו גם מקפידים לאכול במתינות, זה נקרא הדרך של האכילה שבקדושה. ברגע שאנחנו אוכלים אכילה שבקדושה, אנחנו זוכים להעלות את כל הכוח, כל האור שהיה בתוך האוכל ובתוך האכילה, אנחנו זוכים להעלות אותו אל הקדושה. זה, זה אנחנו מתקנים את קליפת נוגה. למה זה נקרא קליפת נוגה? כי יש בזה טוב ורע מעורבבים. אדם יכול לקחת מאכל, לקחת את זה, לשבת באיזה מסעדה עם כמה וויסקי וכמה בירה ועוד כמה ככה באווירה של קלות דעת ולהתחיל לדבר שטויות בסעודה הזאת, אז למעשה את אותו אוכל, יכול להיות שאפילו זה אוכל כשר, אבל לא משנה, לקח את אותו אוכל ואת כל האכילה עפר בעצם למשהו שהוא כולו מצד הקליפה, מצד היצר הרע, אין בזה שום קדושה. אותו פעולה, אותו מציאות, יכולה להיות שיא הקדושה, אבל גם יכולה להיות, גם יכולה להיות המקום הכי גרוע. כמה דברים, כמה קלקולים באו מסעודות כאלה. זה אדם קצת קל דעת, כמו שכתוב בסעודת אחשוורוש. כתוב ליבו ביין, אמר, תביאו הדבשתי. מה זה תביאו הדבשתי? עכשיו אני רוצה לראות אותה בלי בגדים, ערומה. מדרש מה... אומר, זה הדרך של הצד הרע שבאכילה. שתית קצת, אחרת קצת, השתגעת. זהו, עכשיו אתה רק רוצה שטויות של העולם. אתה רוצה שטויות של העולם. אבל מצד שני, האכילה גם יכולה להיות שיא הקדושה. סעודה שתהיה לעתיד לבוא, נזכה להיות בסעודה הזאת, סעדה של לוויתן. אז כל סודות הבריאה יתגלו בסעודה הזאת. אז הזה, זה מה שאומר, האלף ערים, הסביב אלף הרים הראשונים זה מרמז על הבחינה שנקראת בלשון הזוהר והמקובלים קליפת נוגה שהיא מעורבבת מטוב ורע ביחד עיקר עבודתנו זה לברר ולתקן את קליפת נוגה זה העבודה שלנו בעולם הזה זה לברר ולתקן את קליפת נוגה אומרת הלבנה זה השכינה זה כביכול המלכות של הקדוש ברוך הוא מתלוננת מתלוננת ואומרת שאנחנו לא מספיק מבררים את קליפת נוגה ואז זה גורם לשכינה להיות בחלישות. מה זה החלישות של השכינה? כמינה שהשכינה לא יכולה להשפיע עלינו השפעות מאוד גדולות שבקדושה. כי בעצם הקדוש ברוך הוא רוצה להעיר לנו שפע, רוצה להעיר לנו רחמים. לתת לעמי, ראוי לעם ישראל לקבל, אנחנו בני מלאכים. ראוי שכל הטוב של העולם יהיה לנו ודרכנו יושפע לכל העולם. כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. אבל כשאנחנו לא עושים את העבודה של הבירור שנקרא הבירור של קליפת נוגה לא מקדשים את, את האלף ערים אז משם יונקים בעצם את כל הכוח של הקדושה כל הכוח של הקדושה הולך אל הסטרחה הולך אל, הצטרכה, הולך אל הצד, הצד של היצרה עכשיו נראה קצת איפה נמצאים עיקר העבודות נתנו דוגמה באכילה אבל יש הרבה הרבה בחינות בעבודה שנקראת הבירור של קליפת נוגה עיקר עיקר העבודה של קליפת נוגה, לא רק, אבל זה דברים עיקריים, זה באמונה ובמידות. האמונה, מצד אחד האמונה יכולה להיות קודש הקודשים, זה התכלית של כל הבריאה. כל, כל מצוותיך, אמונה. ובא חבר קוק ועמידה עליך, צדיק באמונתו יחיה. ודאי שאמונה, ודאי שאמונה זה דבר מאוד מאוד גבוה. כל התורה, כל תכלית הבריאה, זה בשביל שאנחנו נזכה להתחבר ולהתקשר עם הקדוש ברוך הוא באמונה. אמונה זה מציאות וכוח בנפש האדם. המציאות הזאת, אנחנו יכולים לקחת אותה לשיא הקדושה, לאמונה בקדוש ברוך הוא. אבל מצד שני, המידה הזאת של אמונה, היא גם יכולה ליפול. לאן היא נופלת? לעולם הזה. מה זה הנפילה לעולם הזה? הנפילה לעולם הזה זה שאדם מתחיל להאמין בדברים של העולם הזה. יש אדם למשל, אני אתן דוגמה, אולי אתם לא נתקלתם בזה כי זה מאוד מאוד נדיר, אבל מי ששמע, כי לפעמים יש כתבות בעיתון על זה, יש אנשים שכל אמונתם זה רק בכסף, יש להם כסף, הם מרגישים, תתן להם עכשיו חבילה, לא, לא חבילה אחת, כמה חבילות, לא נהיה קמצדים, לא, לא כמה חבילות של 100 דולר חדש, זה הגיע מהבנק, זה, שיש בו טהרה, שיד עוד לא משמשה בו, זה טהור עכשיו הגיע מהמחבש של ההדפסה. הוא קיבל ככה חצי מיליון דולר, מה הוא מרגיש? עולם האצילות. על, על זה כתוב In God We Trust, זה הביטחון שלנו. זה, מה זה הגוד של האמריקאים? זה, זה עצמו, לא, לא לכן כתבו את זה על הדולר. וזה, זה הגוד שלנו. יש אנשים שאתה רואה, כל האמונה שלהם. זאת אומרת, ברגע שיש להם ממון, אז הוא ממש יכול להשאיר את השירים אין עולם הבא, וזה, להרגיש את זה. הרגע שאין לו, והוא ערך אומר לך הוא בשיא הדיכאונות ושיא הצמצום. רואים שמידת האמונה, יש אנשים למשל שמאמינים, זה, זה באמת נדיר, קודם אמרנו קצת בבדיחות, אז זה באמת נדיר. אבל אני זוכר, כשהייתי קצת יותר צעיר, אני זוכר לפני 25 שנה בערך, הייתי באיזה אירוע משפחתי, ודיברו על הממשלה ועל בתי המשפט, והרגשתי, שלא לא דיברו אליהם בהערכה, זה היה הרבה הרבה יותר מהבהערכה. אתם חושבים ש... איך קוראים לבית המשפט הגבוה בארץ? אתם חושבים שסתם קוראים לו העליון? זה אתה העליון על כל הארץ. זה... אז באותה תקופה האמינו ב... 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 בממשלה, בבתי המשפט האמינו שאם... אני רציתי להגיד איזה מילת ביקורת. אז התחלתי להגיד בשיא העדינות, בכל אופן לא רציתי לפגוע בהם. שלא, זה לא בדיוק שיא הקדושה והטהרה והאמת שמה. אי אפשר לתאר איזה סכנת נפשות נכנסתי. אילולא זה היה המשפחה שלי, היו סוקלים אותי באותו רגע. אז, אבל ברוך השם, הבנתי שאין פה מה לדבר. עברו עשר, חמש עשרה שנה. חזרתי לאותו מסגרת, פתאום אני שומע אותם מדברים על הממשלה, על בתי המשפט. מה שאני אז רציתי להגיד זה אלפית אולי ממה שהם עכשיו אומרים. זה נקרא הקדוש ברוך הוא שובר את האלילים, זה, זה עבודה זרה. אתה מאמין, אתה מאמין בבני אדם שבאמת, לפי האמת, אין להם לא יושר ולא הגינות ולא, ולא תיקון המידות, זה הכל הכל משחק. זה, אתמול הייתי באיזשהו מקום, אז דיברו על איזה מה, עניין משפטי מסוים. אז אמרתי להם שלא לזלזל בבתי המשפט, כי אני בעבר, פעם אחת הכרתי, הייתי בהצגה של תיאטרון הבימה התיאטרון הבימה לא מגיעים לאחוז אחד לתיאטרון שיש בבית המשפט. <laughs> התיאטרון שיש בבית, בבית המשפט באמת צריך לקבל פרס הכי גדול להצגות. ההצגות הכי הכי יפות בעולם זה בבתי המשפט. <laughs> ואיך הם מדברים אחד עם השני? באיזה כבוד, כבוד הרב, כבוד, סליחה, כבוד השופט, כבוד העורך דין, כבוד הזה, הכל זה כבוד, הכל כבוד. <laughs> זה השקר והצביעות הכי גדולה בעולם מתלבשת בכבוד. בכבוד. אז יש אנשים שמאמינים בזה, זה נקרא הבירור של האמונה, הבירור של האמונה זה האם אנחנו לוקחים את הכוח הזה להאמין שבאמת יש משהו נשגב, יש משהו עליון, יש משהו שהוא באמת לאמיתי ולשם שמיים, האם אנחנו לוקחים את זה למקום הנכון או לא, אנחנו לוקחים את זה לכל מיני דמיונות של העולם הזה, שאין להם שום דבר, אין להם, אין להם שום מציאות לדברים האלה. אז זה דוגמה של בירור, של בירור של קליפת נוגה. בירור נוסף של קליפת נוגה, שזה בעצם עיקר, עיקר העבודה שלנו, זה המידות, תיקון המידות. זה צריך לדעת. כל התורה, כל העולם, כל הבריאה, כל החוכמות, הכל הכל עומד על תיקון העמידות. שיש לאדם מידות מתוקנות, הכל נבנה נכון. שהמידות של האדם לא מתוקנות, לא משנה כמה הוא יהיה חכם, כמה השגות יהיו לו. הבניין הזה זה לא בניין של אמת, זה, זה צריך לדעת שזה יסוד כל התורה, לא, לפעמים חושבים שכמה שיותר ללמוד תורה זה התכלית, ודאי שזה דבר גדול מאוד למי שזוכה להרבות בלימוד התורה, מי שזוכה להרבות בקיום המצוות, אין ספק שזה דברים גדולים מאוד, אבל זה לא היסוד של הכל, היסוד של הכל זה תיקון המידות, האדם יש לו מידות, והכוונה של סבלנות, יצא קצת ממידת הכעס, ממידת ה... הקנאה, ההקפדה, ה... גם מצד שני העצבות, החרדות וכן הלאה. אדם מתקן את המידות שבתוכו והופך אותן למידות טובות, אז הוא למעשה מניח את כל היסוד, כל הקרקע של כל העבודת השם שלו. וכל העולם כולו, כל החיים, כל המצבים שאנחנו עוברים, צריך לדעת שלפי האמת זה הזדמנויות, הזדמנויות יקרות, יקרות מאוד. שהקדוש ברוך הוא מזכה אותנו לתקן את המידות שלנו. אז עם אדם, אמרתי למישהו שברור השם, זוכה קצת קצת לקבל תיקונים בבית. אז אמרתי לו, תראה, אתה בעבודה שלך וגם בלימודים שלך, אתה מצליח, מי יבזה אותך בחוץ? לא, אתה לא אחד שיבזו אותך בחוץ, מכבדים אותך בחוץ. בבית כנסת, בבית כנסת בדרך כלל אתה אדם שקט, רגוע, אף אחד לא יתעסק איתך. אמרתי לו תראה איפה יש הזדמנויות שתקבל קצת ביזיונות איפה יש הזדמנויות אמרתי לו הקדוש ברוך הוא ברא אישה ברא לך אישה שתעזור לך להגיע לתיקון שלך תגיד תודה לקדוש ברוך הוא אמר לי לא היא לא צודקת אמרתי לו זה לא משנה אם היא צודקת או לא היא נבראה בשביל לעזור לך לתקן את המידות שלך מה, מה זה משנה אם היא צודקת או לא אתה צריך, אם, אם תתקן את המידות אז היא הכי צודקת בעולם כי בזה זה, זה כל העניין אז אני צריך לדעת שכל הזמן בחיים מביאים אותנו למצבים שבעצם זה הזדמנויות לתיקון המידות אז אנשים כועסים למה הוא מדבר אליי ככה למה הוא לא מכבד אותי מספיק למה הוא עשה לי ככה בסדר אולי צריך גם לפתור את הבעיה הזאת לפעמים צריך לפתור בעיות בעולם הזה יש מבחינה לדעת בארץ דרכך אבל קודם כל תראה את ההזדמנות היקרה שהקדוש ברוך הוא נתן לך פה לתקן את המידות שלך זה המידות יכולות ללכת למקום של הכי הכי קדושה, מצד שני המידות גם יכולות ללכת למקומות של קלקול גדול מאוד. כל מידה ומידה יש לה צד לטובה ויש לה צד לקלקול. לדוגמה, מידת הכעס. מידת הכעס ודאי זו מידה מאוד מאוד מגונה, באמת צריך כמה שיותר להתרחק ממידת הכעס. זו המידה שהבן הארי אומר שהכי הכי מזיקה לנפש האדם. רק יש מקרים נדירים שהאדם יש כעס שבקדושה. יש בחינה של לכעוס כמו פנחס שבקנו את קנאתי, שלקח חרב והרג את זמרי בן סלו וכוסבי, הרג אותם והקדוש ברוך הוא מעיד שזה בעצם היה הכעס שהכי הכי ממתיק דינים אבל רוב הכעסים, רוב הכעסים או מידת הקינה זה עיקר עיקר עיכוב כל תיקון העולם, הייתי זה מובא בכמה ספרים היסוד הזה, עיקר עיכוב כל תיקון העולם ומעכב את הגאולה העיקר זה עומד על מה שאנחנו עדיין לא תיקנו את המידות שלנו. יותר מהכל זה עיקר עיכוב הגאולה. ואנחנו רואים שחז"ל, ועוד כתוב בספרים הקדושים, ורבנו הרי מדבר על גודל הקלקול שהיה בעניין מכירת יוסף. עכשיו שאנחנו קוראים את הפרשיות האלה, זה היה קלקול גדול מאוד. איפה זה מתחיל? מאיפה מתחיל כל הקלקול הזה, שכל הדורות צריכים לתקן אותו, כי את מכירת יוסף כתוב בספרים, בספרי המקובלים, שכל הדורות צריכים לתקן את עוון מכירת יוסף. זה היה מקום, במקום מאוד גבוה. כל זה בעצם, מאיפה זה התחיל? ויקנעו בו אחיו וישנאו אותו. נכנס קינה, ואחיו של יוסף, שלא נטעה, הם היו קדושי עליון, שבטי קאה. זה השבטים הקדושים. זה, אין לנו שום, אפילו התחלת הבנה והשגה, מיהו היה השבטים הקדושים. ועם כל זה, ועם כל זה, התורה מלמדת לנו, אפילו באנשים כל כך גדולים, ויקנו בו אחד. עד כמה, מיד, עד כמה מידת הקנאה, מידה כל כך, שנמצאת בתוך, ה, בתוך האדם, תוך האדם, מה גרמה מידת הקנאה? קודם כל, מה יולידה? שנאה. ברגע שנפלו לי שנאה, מיד כתוב אחרי זה, ויוסיפו עוד שנוא אותו. פעמיים כתוב. וכמה פסוקים אחרי זה כתוב, ויוסיפו עוד. פעמיים כתוב, ויוסיפו עוד שנוא אותו. שאדם נופל לשנאה על מישהו, שידע, הוא יכול להיות עכשיו מובל והוא לא יכול לשלוט על זה יותר. זהו, זה רק, יש פה יצירה שיגביר אצלו את השנאה ועד מצב שהוא ירצה להרוג את השני. זה מה שקרה לאחים, שכמה שהם היו צדיקים וקדושים ומעלות נוראיות מאוד, עם כל זה, אפילו בהם נגעה העמידה הלא טובה. זה פלא גדול מאוד, התורה מספרת לנו, שעמידות, תיקון עמידות, זה מהקטן ביותר עד הגדול ביותר אפילו הגדולים הגדולים ביותר שבעולם יש להם את העניין של תיקון המידות לפני כמה שבועות סיפרנו שהגיע אליי ספר שנקרא דניאל בגובה עריות ספר מאוד מאוד מיוחד יש כמה ספרים בשם הזה לכן אם תראו ספר זה עדיין לא ראה שזה הספר הזה בספר הזה מובא שזרקו את דניאל לגובה עריות והקדוש ברוך הוא שלח מלאך, את המלאך גבריאל, זה כתוב בספר דניאל, הדבר הזה, והמלאך גבריאל הפך את האריות לחטלטולים. ופתאום כולם נכנעו, לקקו לו את הרגליים לדניאל, והפכו כולם להיות אריות חמודים כאלה, לא עשו לו שום דבר. אז המלאך גבריאל, זה כבר מובא בספר. מובא שהמלאך גבריאל אמר לדניאל, מכיוון שאני עכשיו נמצא איתך עד שיבואו להוציא אותך, בהתחלה הם לא יודעים, הם, הם באים ללקט פה את העצמות. אז זאת אומרת, הם יבואו, יראו שאתה חי וקיים. עד שהם יבואו, אני אספר לך, דבר קצת, דיבורים של התחזקות, של תורה, אמונה. אז אומר לו המלאך, גביילד דניאל, הוא אומר לו, אני אספר לך, מה קרה למשה רבנו בשעה שהוא עלה לשמיים, לקבל את התורה. אז הוא מספר לו, שכשמשה עלה לשמיים, בא אל משה, המלאך מיכאל, ואמר לו, משה, הקדוש ברוך הוא שלח אותי אליך, ללמד אותך את כל מה שאתה רוצה. ותבקש ממני ואני אלמד אותך. אמר לו משה, למה לך מיכאל? אמר לו, אני אני, אני עכשיו צריך לקבל את התורה ולהנהיג את עם ישראל. על כן, אני מבקש ממך, תיקח אותי לצדיקים שכבר היו בעולם וזכו למה שהם זכו, ואני אשאל אותם, אני רוצה לשאול אותם, לדבר איתם, שילמדו אותי איך, איך להנהיג את עם ישראל, איך ללמד את עם ישראל תורה. <laughs> המלאך מיכאל אמר לו, בסדר. ולקח אותו לכמה צדיקים. הוא לקח אותו לחנוך, נוח, אברהם אבינו, יוסף ואמרם. אלה הצדיקים שהספיק לקחת אותו. כשהוא לקח אותו לחנוך, שזה היה הראשון, אז משה רבנו שאל אותו שאלה, את חנוך. אמר לו, אמור לי, אתה ילוד אישה. נולדת בעולם הזה, עם כל הבעייתיות של העולם הזה. זכית להיות ראש כל המלאכים, כי חנוך הוא המלאך מתת, ראש המלאכים, שר, נקרא שר הפנים. יש כזה ממשלות שם למעלה גם כן. מלכותא דארא, כן מלכותא דרקיה. אז ה... יש שם כזאת בחינה. אתה זכית להיות ראש כל המלאכים. אמור לי, איך זכית, אמר לו, במה זכית, שאתה שנולדת כ... בגוף, בעולם הזה, איך זכית להיות ראש כל המלאכים? אז המלאך, אז חנוך אומר למשה שלוש תשובות. שלוש דברים שהוא הקפיד עליהם, שבזכות זה הוא זכה להיות המלאך מתת. הדבר, הוא אומר לו, אבל אני אגיד לך את הדבר הראשון, הוא העיקרי, ככה אומר לו. הוא אומר לו, כל ימי חיי, כל עבודתי הייתה להילחם בכל כוחי במידת הכעס ובמידת ההקפדה. הייתי, הייתי נלחם בכל כוחותיי לא לכעוס ולא להקפיד על אף אדם שבעולם. ואפילו אדם היה מציק לי ומטריד אותי ומבזה אותי, הייתי עובד בכל הכוחות שלי כדי לא זה. ואומר, ככה אומר לו, ככה כתוב שם. ואמר לו חנוך למשה וכשהיה עולם מידת הכעס בלבי הייתי שופך דמעות כמיים לפני הקדוש ברוך הוא שיצילני מהמידה הזאת ולילות לא הייתי יושב בבחיות שאזכה להנצל לזה אמר לו זו הסיבה העיקרית שזכיתי להיות המלאך אנחנו רואים דבר פלאי חנוך שכתוב ויתעלה חנוך את האלוקים זה, זה גדול המלאכים או מגדולי גדולי המלאכים למעלה בשמיים וזה מלאך שפועל את ענייני הגאולה, ואין סוף סודות יש לגבי העניין של חנוך מתת. והוא אומר, איך הוא זכה לכל המעלות האלה? על זה שהוא התגבר על מידת הכעס. זה לכאורה רואים שאפילו למעלה, עבודת המידות היא הכי, הכי פועלת שם למעלה. אז זה, זה מה שהעבודה, שה העבודה של, שאנחנו זוכים לתקן את המידות, שאנחנו זוכים לתקן את המידות, אנחנו זוכים לתקן את קליפת נוגה ואז כל המקומות המציאות שמעורבבת מטוב ורע אנחנו דוחים את הרע ומעלים את הטוב למקומו זה, זה הסוד של תיקון קליפת נוגה אבל אם אנחנו לא זוכים אם אנחנו לא זוכים לתקן את זה אז הקליפה יונקת הכוח הקליפה, היצר הכוח הסטרא אחרא יונק והוא מתחזק ומתעצם בעולם ואז יש לזה גילויים יש גילויים בעולם שאנחנו רואים שבעצם הקליפת נוגה לא התבררה כראוי והרע ינק מהקדושה שזה מה שהלבנה אומרת הלבנה שזה השכינה זה אור השם שמנהיג את העולם אומר בגלל שעם ישראל לא מתקן את האמונה שבו ואת המידות שבו אז השדים זה מרמז על כל כוחות הסטראחה הם, לוק, הם לוקחים אל עצמם את כל, את כל השפע שלי השכינה זה אור השם, רוצה להשפיע את זה לעם ישראל, רוצה להשפיע את זה לקדושה, אבל כשאנחנו לא זוכרים לתקן את זה, זה הכל הולך לצד השני, הולך לצד הלא טוב. זה, זה אומרת, זה תלונת הלבנה. קצת, להתבונן עוד קצת יותר בעומק של הנקודה הזאת, היניקה של היצר הרע, הכתוב, פעם הזכרנו את זה, לפני הרבה שנים, הזכרנו בפרשת לך לך מובא, על ה... המלחמת ארבעת המלכים כנגד מלחמת חמשת המלכים ארבעת המלכים, המערפל, אליסר, קדלעומר, קדרלעומר באו ונלחמו כנגד חמישה מלכים פה שהיו בעולם, באזור שלנו ארבעת המלכים מאיפה הם באו? אילם, בקעת שנער, זה, זה למעשה זה איזור ביום, היום זה פרס ועיראק זה בערך מרחק מ-1500 קילומטר ומעלה, זה בין 1500 קילומטר ל-2000 קילומטר. הם באו להילחם נגד חמש מלכים פה שהיו באזור ים המלח, סדום ועמורה, אז הם באו משם להילחם. למה הם באו להילחם? מכיוון שהמלכים פה הפסיקו להעלות להם מיסים, לכן הם באו להילחם כנגדם. מסביר רבנו ארי הקדוש בספר שנקרא ספר הליקוטים הוא אומר זה לא הייתה הסיבה האמיתית זה לא, לא זה היה השורש אלה המלכים פה היום לא היינו קוראים להם מלכים לכל היותר ראש עיר ראש מועצה הם לא יותר זה זה היו מלכויות קטנות מאוד הם היו מלכים אדירים לא היה חסר להם הכסף של המלכים פה מסביר רבנו ארי סוד מאוד גדול בדבר הזה הוא אומר, הוא מביא את זה כמובן בשם הזוהר ובעוד ספרים שכל השפע של העולם, כל, כל השפע של העולם, יש, זה, זה זוהר, ככה זוהר אומר, יורד בארץ ישראל. ובאיזה אופן זה? מעל ארץ ישראל פרוס אוהל. וילון ענק מעל כל ארץ ישראל. במרכז האוהל, שזה מעל ירושלים, יש חור. ובצדדים של האוהל, בכל ההיקף של האוהל, יש 70 חלונות. בחלונות, מחוץ לארץ ישראל, מחוץ לחלונות האלה, יושבים השרים של האומות המלאכים לכל אומה יש שר שלה זה כמובן מלאך שלה יושבים השרים של האומות כל השפע של העולם יורד ב ב בתוך לארץ ישראל דרך הפתח המרכזי שמעל ירושלים זה אומר הזוהר הקדוש כשעם ישראל זוכה להיות בארץ לתקן את הארץ על ידי תורה ומצוות מעשים טובים תיקון המידות אז אנחנו גורמים שכל השפע יהיה לארץ יישאר בארץ, יישאר לעם ישראל, ואנחנו משפיעים את זה לאומות, אנחנו נותנים את זה לאומות. אבל אם אנחנו לא זוכים, כשאנחנו לא זוכים, מה קורה? מיעוט מאוד מהשפע נשאר פה בארץ, והשרים, השרים שבס... שהם סביב החלונות, סביב ארץ ישראל, הם יונקים ומקבלים את כל השפע. איך זה מתגלה? כל זה זה רוחני, זה אמת, אבל זה במקום רוחני. איך זה מתגלה בעולם הזה? בעולם הזה זה מתגלה שההשפעה הממון הכוח העוצמה אצל אומות, של... אומות העולם ומצד שני בישראל אתה רואה אסור לישראל לצפצף רק נתניהו אומר אני רוצה לעשות אוהל ביהודה ושומרון קמים עליו 13 נשיאים וראשי ממשלות להחרים אותו לנדות אותו בכל הנידויים והחרמות שכתוב בתורה אסור לו לעשות שום תנועה ב... ברגע שזה וכל הזמן גם אנחנו רואים את זה בשנים האחרונות כל תנועה אז זה כל מה הם יגידו, מה זאת אומרת, מה אכפת לך מה הם יגידו? לא, אני כפוף אליהם, בעצם כשאדם אומר מה הוא יגיד, זאת אומרת שהוא בעצם כפוף אליו, הוא צריך לשמוע, הוא צריך לרצות אותו, מה זה? זה נקרא, זה הגילוי, שהשפע מגיע לאומות העולם ולא מגיע, לא מגיע, ל... לא, לא מגיע לעם ישראל, ואז אנחנו כפופים תחת הת... תח אומות העולם. עמר, אומר רבנו אריה הקדוש דבר נורא מאוד, אומר לפני שאברהם אבינו הגיע לארץ לא היה מי שיקדש את ארץ ישראל אז כל השפע היה הולך לאומות העולם אומר המלכים ארבעת מלכים האלה שהם היו המלכים הגדולים בעולם אז המרפל זה נמרוד אומר המלכים כשאברהם אבינו הגיע לארץ והקדוש ברוך הוא אמר לו לך לאורכה ולרוחבה הוא התחיל ללמד פה תורה התחיל לגייר התחיל להתפלל לעשות פה עבודות רוחניות אומר הבן נוערי הוא התחיל להחזיר את השפע לארץ ארבעת המלכים ראו שמתחיל לחסר מהם השפע כי אין שפע, השפע לא מגיעים אליה ואפילו לא שהאדם לא יודע אז הנשמה הפנימית יודעת ויכול להיות שבדורות ההם הם כן ידעו את זה כי הם היו חכמים ברוחניות הם ידעו את זה אז אומר הבן נוערי כל מה שהם באו להילחם עם החמישה מלכים זה לא היה בשביל החמישה מלכים זה הכל היה סיבה לבוא להילחם ואו להרוג או לשמוט את אברהם אבינו מה העיקר שלא יהיה בארץ להוציא אותו לחוץ לארץ רק שלא יעשה פה את התיקונים כי הם ראו הם הבינו שאברהם אבינו בארץ נלקח מהם השפע לכן הרבה פעמים שואלים מי שקצת שומע אז לא מבינים ארץ ישראל פיסת ארץ כל כך קטנה כל העולם רק מדבר על ארץ ישראל כל הזמן מדברים עלינו על לא מדברים על המדינות הכי גדולות בעולם לא מדברים כמו שמדברים על ארץ ישראל עד שלפעמים אנשים מתפלאים מה אכפת לכם בכלל מארץ ישראל מה יש פה שאתם כל כך הרבה מדברים אבל הם לא יודעים למה הם מדברים הם מדברים מפחד שיהיה פה התחזקות ותיקח מהם את השפע לכן הם כל הזמן לוחצים עלינו כי כל הלחץ שהם לוחצים עלינו אומות העולם בפנימיות זה לא מה שהם אומרים זה שטויות מה שהם אומרים זה אפילו, אפילו ילד בגיל שמונה כבר מבין שהם סתם מדברים שטויות על מה שהם אומרים מה, מה עומק הדבר? עומק הדבר שמפחדים שאנחנו נתחזק פה בארץ ואז ייקחו מהם את השפע. באמת שילקח השפע מהם, כפי שזה בעזרת השם יהיה ממש בקרוב, גם להם יהיה יותר טוב. באמת שגם להם יהיה יותר טוב. אבל הם לא יודעים את זה. כן, זה היה שעה, שעה רבע שעה. <laughs> <laughs> הם <laughs> לא <laughs> אבל הם לא יודעים הם לא יודעים שבאמת שהכל יגיע לפה גם להם יהיה הרבה יותר טוב, אבל הם לא יודעים את זה, הם מפחדים, למה? כי הם מבינים שהטוב של העולם, של החיים, מה זה הטוב של העולם של החיים? כל המרבה בתאוות הרי זה משובח. מה, מה הוא רוצה גוי? תן לי ממון, תאוות כבוד, אכילה, ניאוף, אפשר להוסיף לזה עוד איזה תבלין, שקבוצת כדורגל שלו תנצח, יש פה בעצם חיים מעין עולם הבא. בשב, מה זה בשביל בשב, גוי? בארבע הבחינות האלה עם קבוצת הכדורגל, בלי קבוצת הכדורגל זה גן עדן. אם קבוצת הכדורגל מנצחת זה גן עדן עליון. זה תכלית הבריאה. הוא לא יודע יותר מזה. בעזרת השם, כשהשכינה תחזור בשלמות לארץ ויתקיים <coughs> כי מציון תצא תורה עד בראשי ירושלים, גם אנחנו נגלה להם שיש מקומות הרבה, יותר, הרבה הרבה יותר גבוהים, הרבה הרבה יותר רוחניים. אבל באמת הם לא יכולים לדעת את זה, מעצמם הם לא יכולים לדעת את זה, זה עבודה שלנו. אז זה מה שהשכינה, הלבנה אומרת, הם יונקים, האומות, השרים של אומות העולם, שנרמס פה בעניין של השין דלדים, הם יונקים את השפע שלי, ואז השפע שלי הולך אליהם, ואין לי כוח, הלבנה אומרת, אין לי כוח להאיר בעצם במקום שלי, זה ארץ ישראל, זה להאיר בנשמות ישראל. אז כל הבירור הוא, כל הבירור, באמת לאמיתה, שכל מה שקורה בעולם, בפוליטיקה, בחברה, בתרבות, הכל הכל תלוי לפי הנקודה הזאת. אנחנו מקדשים את ארץ ישראל על ידי תורה, מצוות, מעשים טובים, תיקון המידות, אחדות, חסד אחד עם השני, על ידי זה השפע אין בא לארץ. זה גורם לכל העולם, הכל עושה מהפכות בכל העולם. המהפכות הכי גדולות בעולם באות מהנקודה הזאת מה אנחנו עושים בארץ, לא מה קורה בעולם. זה מורידים סם, ממשלות, מעלים, נשיאים, הכל, זה הכל לפי איך שאנחנו מתנהגים. החסיד ברסלר הולך לשדה, צועק קצת מעומק הלב, החזיר את השכינה קצת לארץ, עשה סובב את כדור הארץ עכשיו כמה פעמים, עשה רוחות שר, כמה צונאמי בכמה ממשלות בעולם הבן אדם עושה. לפני שנים הרב, הרב ברלנד שליט היה בטבריה ואז היינו נוסעים כל לילה איתו לקברות צדיקים. יום אחד אני זוכר היינו <coughs> אצל רבי חייא, אמרנו תיקון הכללי, אז הרב אמר ככה אנחנו אומרים פה תיקון, אנחנו אומרים עכשיו תיקון הכללי וכל העולם עכשיו עושים מהפכות בכל העולם מהתיקון הכללי שלנו פה הרב אמר את זה אז זה, זה מה שרבינו ארי כותב את, ה, את הנקודה, את הבחינה הזאת ואת הנ, הנקודה הזאת ודרך אגב לפני כמה שנים ישבתי בצפון באיזשהו מקום ודיברנו קצת את הנקודה של, למדנו קצת את הרבינו ארי הזה היה שם חסיד חב"ד אגרונום אגרונום, אמר לי אני רוצה לספר לך המקצוע שלי זה האדמה האדמה והטבואה אני מתעסק בזה מה אתה יודע בהלכה היום שאנחנו הולכים אוכלים מזונות אדם קנה ביסקוויטים בחנות של אוסם קנה עם זה צריך לברר ברכה אחרונה על המחיה ועל הכלכלה אז איך, איך מה הלשון המדויקת של הברכה בסוף ברוך אתה השם על הארץ ועל מחייתה ועל כלכלתה מתי אנחנו אומרים על הארץ ועל מחייתה ועל כלכלתה? שזה תבואת ארץ ישראל. אבל אם זה תבואת חו"ל, איזה תבואת חו"ל, איך אנחנו אומרים? על הארץ ועל המחייה ועל הכלכלה. לא אומרים מחייתה וכלכלתה. מחייתה וכלכלתה, זה, זה מת... הולך שזה תבואת ארץ ישראל. היום תסתכלו, בכל ספרי ההלכה, איך אנחנו צריכים בארץ לברך על אוסם, מה אנחנו מברכים? על הארץ ועל המחייה ועל הכלכלה. לא מברכים על מחייתה ועל כלכלתה. לכאורה למה? זה אוסם, מה, אוסם זה אמריקאים או ישראלי? זה ישראלי לא. למה אנחנו לא מברכים על איזה? אז הוא אמר לי, אמר לי דבר מעניין. הוא אמר לי, אנחנו לא אוכלים תבואת ארץ ישראל. בארץ אנחנו אוכלים תבואת חול. שאלתי אותו, למה? הוא אמר, כי אנחנו מעבירים את התבואה שלנו, את החיטה, מעבירים לאמריקאים, והאמריקאים מביאים לנו. אמרתי לו, מה זה, משחק פינג פונג? בשביל מה צריך לעשות את זה? אמר לי, לא, זה כלכלה. על כל, הוא אמר לי, על כל קילו, של חיטה שאנחנו נותנים להם הם נותנים לנו אני לא זוכר את המספר המדויק בין שמונה לעשר או שתים עשרה קילו <אז> אנחנו נותנים להם שק חיטה הם נותנים לנו עשר שקי חיטה אמרתי לו מה, מה העניין שאלתי אותו מה, מה הסיבה הוא אמר לי שבארץ בשנים האחרונות זה בעשרים שלושים שנה האחרונות התחילה להתפתח בלי, ש... בלי תוכנית חיטה סוג של חיטה הכי משובח בעולם והחיטה הזאת היא, היא כל כך איכותית זה נקרא, יש לזה שם, מושג, זה חיטת אם, ככה זה נקרא, וכל קילו של חיטה בארץ שווה מערך התזונתי שלו, תלוי בעולם, בין שמונה לעד חמש עשרה קילו בעולם, של חיטה בעולם. ככה הוא סיפר לי את הדבר הזה. אחר כך בדקנו שזה באמת, כך זה, כך זה. לכן גם להלכה, אנחנו לא מברכים על הארץ בעניין וחטן, אנחנו לא אוכלים את, עוד לא זכינו לאכול את החיטה של ארץ ישראל, אנחנו עוד אוכלים את החיטה של חוץ לארץ. <coughs> אז הוא אמר, הוא אמר לי, על פי מה ש... וככה זה היה רעיון שלו, הוא שמע קצת את השיחה. אז הוא אמר לי, על, על פי זה, הוא אמר לי דבר מאוד מעניין. הוא אומר לי, הרי ידוע שכל הזוהר והרבנו ארי אומרים שהערת השכינה, אחד הדרכים שהיא מתגלית בארץ זה בפירות ובעיקר בעיקר, בעיקר בחיטה. כשככל שהשכינה יותר מראה בארץ, ככה פירות והחיטה נהיים יותר משובחים. אז הוא אמר לי, לפי כל היסוד הזה שדיברנו, הוא אמר, הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, כנראה... הוא אמר לי, לא, למה אני כנראה, אמר לי, חייבים להגיד, שהחיטה מתחילה להיות משובחת לגלות איך שהשכינה חוזרת לעיר בארץ. כי זכות כל הבעלי תשובה, כל ההתעוררות של התורה, וההתחזקות שיש בעם ישראל, כל השלושים, ארבעים שנה האחרונות, אז בזכות זה השכינה חוזרת לארץ. אז היא חוזרת לארץ, אז אנחנו מתחילים לראות את השפע, מתחילים לראות את השפע פה דרך החיטה. אז זה נחזור לסיפור. אז זה, זה הלבנה. הלבנה זה נקרא אור המלכות, אור השכינה, זה <אח> הכוונה זה האור האלוקי, השפע שמשפיע בעולמות שלנו. אומרת השכינה, הכל רצוני זה להשפיע לעולם הזה, לעם ישראל, ושיעבור מעם ישראל כל השפע לכל העולם. אבל בני מלכים, עם ישראל זה בני מלכים, להם ראוי לקבל הסדר הנכון שהם יקבלו את השפע והם ישפיעו. אבל בגלל שיונקים מרגליי, שזה הכוונה שלא מבררים את קליפת נוגה, שהם לא עוסקים בתיקון האמונה, בתיקון המידות, אז הם, הם יונקים את הכוח מרגליי ואין לי כוח ברגליי, ואז מה קורה? ואז מה שקורה זה שהשפע הולך אליהם ואז אנחנו רואים את האומות, את אומות העולם מקבלים את כל השפע, את כל ההצלחה, את כל הכוח, את כל ההשפעה. אבל באמת, על ידי שאנחנו על ידי שאנחנו זוכים ל... להתחזק וברוך השם יש כל כך הרבה תשובה והתקרבות והתח... לצדיק ולתורה בעם ישראל על ידי זה אנחנו מתחילים לעלות לעלות את השכינה מהגלות מתחילים לתאר את האלף ערים השניים לתאר את האלף ערים השניים, שזה נקרא קליפת נוגה להרחיק את הרע ולהאיר את הטוב שיהיה באלף השניים כשנשלים את כל השלמות של להאיר את האלף הש... הערים השניים זה נקרא להעיר אותם זה הבחינה של הגאולה כל הבירור של הגאולה זה להעיר את האלף ערים השניים ואלף ערים זה הבחינה של אלף זה אותיות פלא הבן אמר אני פלא ונשמתי פלא גדול שהוא יתקן את האלף ערים האלה בהמשך אנחנו נראה בעזרת השם בשבוע הבא אנחנו נראה גם באיזה בחינה רבנו פועל את הפעולה, את הפעולה הזאת אז זה, זה מה שרבנו אומר בסיפור שזה כל הבירור זה כל הבירור שלנו ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור שנראה עין בעין בהתגלות משיח צדקנו ממש בקרוב הודעה קצרה כל מי שיכול קצה, לה, לעזור ברוך השם משתדלים העמותה כי תהרוג מאוד משתדלת לעסוק בהפצת תורה ובחסד וכל מי שיכול לעזור אם זה על ידי שלוקחים דיסקים או ספרים להפצה או תרומה דרך הוראת קבע בכל דרך תבוא עליכם הברכה כי ברוך השם המלחמה והעבודה לא, לא קלה, לא, לא מתייאשים, שמחים, רוצים להמשיך הלאה, אבל כל מה שאתם יכולים לעזור בזה תבוא עליכם הברכה.